קיבלתם אתמול ביקורת על שר הביטחון בני גנץ שהוא לא מחזיר את הבנים הביתה. עודד, תקשיב, המצב שקורה עכשיו הוא בלתי נתפס. זה לא שהדר ואורון והברא הופקרו לפני שמונה שנים הם יום יום מופקרים. בני גנץ, הבן אדם שמתעלם מהעובדה שחיילים יושבים בשבי, חיילים שנפלו תחת משמרתו. בני גנץ, שהיה רמטכ"ל של צוק איתן ונתן לאח שלי, הפצוע, נתן הוראה לא לחלץ אותו מתוך הבית חולים, ממשיך את הביזיון הזה. זה לא עניין של צער, כמו שאמרת בפתיחה, או מילים מהסוג הזה, או שברון לב, זה עניין של כעס מטורף על הערכים של מדינת ישראל שנעלמו. ולמה אני אומרת מופקר כל יום? רק עכשיו, בחודש האחרון. בחודש האחרון. מבצע השחר, 700 מחבלים שמוחזרים, 20 אלף, בני גנץ ביקש ונתן הוראה ש 20 אלף uh, uh, פועלים ייכנסו לארץ וכל זה, ולא משיבים את אח שלי. אנחנו דורשים, כל פועל שנכנס, שאח שלי יחזור, כל מחבל שחוזר, שאח שלי יחזור. אח שלי מופקר, אח שלי והאזרחים והחיילים מופקרים יום-יום, שעה-שעה. ובני גנץ, שנותן כותרת כזאת, אחריי, אחריי, הכותרת הזאת משמעותה כשהוא המפקד הישיר שהפקיר את הדר... וממשיך להפקיר אותו, זאת כותרת שמשמעותה סכין בגב למשפחות השכולות וסכין בגב לחיילי צה"ל. ואני אומרת לך שכל אזרח היום שמגייס את הבן שלו ואת הבת שלו לצבא, אין לו ביטחון. וזו צריכה להיות המלחמה שלנו במערכת בחירות המטורפת הזאת. הרי הולכים לטרלל אותנו בפעם החמישית, או מי סופר. ואני מבקשת מכם, עודד, אני מבקשת מכם, אתם צריכים לאמת, כל חבר כנסת, בני גנץ יושב מולך באולפן, אתם צריכים לאמת אותם. מה עשית היום להחזיר את החיילים? למה אתה משחרר מחבלים? למה אתה מכניס 20 אלף פועלים? מעולם לא היה מספר כזה. אתה מבין? זה... כי אני חייבת להגיד לך שההפקרה הזאת היא, היא לא... רק על הדר, היא על החייל הבא, על החייל הבא שאתה תגייס. אני רוצה לשאול אותך, אילן, מה, מה החלום שלך? מה, שתף אותי בחלום שלך בנקודת הזמן הזאת. החלום הכי גדול של המשפחה ושלי זה שבאמת אה, נראה את אח שלי בבית. אה, שמע, שמונה שנים זה באמת אה, סבל היום הנורא של תסכול, של חוסר ודאות. ופשוט הממשלה מפחדת לזעוק בזעקה, תחזירו את השבוע נהדרים. מה, זו זכות בסיסית שלהם להיות בבית. קל, קל מאוד להבין את, את הכעס ואת התסכול, אבל בכל זאת אני יכול להניח שבאמת יש ניסיונות, אבל כמו שאומר פה עכשיו ניר דבורי, הפער בין מה שמדינת ישראל מוכנה לבין מה שחמאס דורש, הוא פער גדול מאוד והוא לא מתכנס. עודד, באמת, בן אדם ברמתך וברמת ניר דבורי, אני לא יכולה יותר לשמוע את המילים הריקות מתוכן האלה במשך שמונה שנים. מה, הממשלה מאכילה אתכם? מה, יש לכם אינטרס? אתם שומרי הדמוקרטיה, אתם זוכרים את זה? תפסיקו לאכול את השקרים האלה, אתם רואים במו עיניכם את מחסום ארז ואת הפועלים שנכנסים. אתם רואים את מזוודות הכסף, אתם רואים את ביידן מגיע לישראל את הקטרים. להפך, תהיו אתם שתעזרו לנו להוביל שינוי. אתם תקועים בקונספציה של כל כך הרבה... בשנים. וכל פעם שמדברים איתכם על שחרור חיילי צה״ל, אתם מחזירים אותי למילים כאלה כמו להחזיר מחבלים ומחיר? על מה אתה מדבר? 667 מחבלים בבית, למה? ניר דבורי היקר, איפה אתה?